מערכת גרייט היא המערכת היעילה ביותר למחזור מים אפורים להשקיית הגינה. המערכת מסננת את המים ומשקה את הגינה בצורה אוטומטית דרך מערכת השקיה נפרדת. המערכת ניתנת להתקנה עצמית בכל בית עם גינה. כל שנדרש הוא צינור ניקוז נפרד ממכונת הכביסה ו/או המקלחת וכיור הרחצה. המערכת מאפשרת חיסכון של 30 קוב בשנה לנפש ושמירה על גינה ירוקה כל השנה. לפרטים נוספים והזמנה לחצו על הקישור מתחת לסרטון.